שאלת בגרות, תלמיד נתקל בשאלה כזו, סעיף אחרון, יעזרו בסעיפים קודמים, זה הדגש, יעזרו בסעיפים הקודמים של השאלה, ומיצו את שיעורי הקיצון של KX ואת סוגה. אותו תלמיד לא כל כך הבין את הסעיף הזה, ולא נעזר בסעיפים קודמים כדי למצוא את סוג הקיצון ואת ה-X שלה. האם הוא ירדו לנקודות, או האם בכלל כל הסעיף הזה לא יחשב? לא, חברים. במקרה כזה, נאמר, העזרו בסעיפים קודמים, זה כותב השאלה נתן טיפ לתלמידים, ואמר להם, תוכלו למצוא את הקיצון ואת הסוג של הקיצון בעזרת סעיפים קודמים. אינכם חייבים לעשות חקירה מלאה ל-KX, או לגזור אותה, לשוות אותה ל-0 ולעשות טבלה, כדי למצוא את סוג הקיצון, אלא תוכלו להיעזר בסעיפים קודמים. הוא נתן טיפ. אז האם תלמיד שלא נעזר בטיפ הזה, האם הוא ירדו לו נקודות? לא. תלמיד שלא נעזר בסעיפים קודמים, אלא גזר את הפונקציה, השווה ל-0, עשה טבלה ומצא את סוג הקיצון ומשהו ה-X של הקיצון, אין בעיה עם זה, יקבל את כל הנקודות. אם היו רוצים, אז היו כותבים אך ורק מצא את שיעורי נקודות הקיצון ואת סוגה, אך ורק על פי סעיפים קודמים, משהו כזה, אך ורק. אבל זה לא נאמר, ולכן אין בעיה, זה בסך הכל טיפ שכותב השאלה נתן לכם, שאל תחקרו את KX מההתחלה, אלא תסתמכו על סעיפים קודמים ותוכלו להגיע למסקנה.